מידע רפואי, תמיכה חברתית ושירותי אחסון, את כל אלה מספקת אפליקציה חינמית ייעודית לחולי סרטן. על כך נדבר עם דוקטור יוסי בוגנים, מנהל המעבדה למחקר ביולוגי בבית החולים הדסה, וחוקר בכיר במחלקה לביולוגיה התפתחותית וחקר הסרטן באוניברסיטה העברית. שלום לך דוקטור בוגנים. שלום רב. על איזה אפליקציה אנחנו מדברים? אז בילונג היא בעצם מערכת חברתית כוללת, שבעצם מעניקה מידע לחולי סרטן ובני משפחותיהם במאבקם במלחמה בסרטן. המערכת עצמה בנויה מכמה רובדים. יש לה רובד חברתי, שבעצם אותו משתמש נכנס לאפליקציה, בוחר את סוג הסרטן שמעניין אותו, ובעצם הוא נחשף לכמות מאוד גדולה של משתמשים, שבעצם נותנים טיפים או המלצות או כל מיני הבנות שלהם מהמחלה עצמה. הרובד הנוסף זה רובד יותר מקצועי, בו המשתמש ממש יכול להפנות שאלות ישירות לבעלי מקצוע, כמו רופאים אונקולוגיים, חוקרים, רדיולוגים, מומחים לרפואה מותאמת אישית ואחיות מסייעות. הרובד הנוסף זה רובד יותר אישי, שבו המשתמש יכול בעצם לנהל את התיק הרפואי שלו עצמו, הוא בעצם יכול להעלות את כל הדוחות הרפואיים שהוא קיבל מהרופאים השונים שהוא נפגש איתם, ועל ידי לחיצת כפתור פשוט לשתף את כל בני משפחתו, או בכלל החברים שנמצאים במשפחה שלו, וכן עם בעלי המקצוע שנמצאים באפליקציה עצמה. הרובד האחרון, שהוא באמת מאוד חדשני ומאוד חשוב, זה בעצם היכולת של המערכת למצוא לאותם משתמשים מחקרים קליניים רלוונטיים. המערכת בקשר תמידי עם ה-NCI, National Institute Cancer בארצות הברית, הוא מקבלת עדכונים שוטפים פעם בשבוע על כל המחקרים הקליניים שיוצאים, ובעצם כל מה שהחולה צריך לעשות זה להעלות את התיק הרפואי שלו באפליקציה, ויש לנו אנשים מתאימים שבעצם עוזרים לו להתאים לעצמו את אותו מחקר קליני. באיזה תדירות הם עוברים על התיק? בכל זאת זה לעבור על חומר וזה מקרים רבים? אתה מדבר על המחקרים הקליניים. אז מחקרים הקליניים זה משהו מאוד מסוים. אתה נכנס לקבוצה שנקראת מחקרים קליניים, פותח בקשה, וברגע שפתחת את הבקשה, יש לנו מומחה מסוים שהוא בעצם עובר על התיק שלך ועוזר למצוא את המחקר המתאים. וכל זה הוא חינמי? כל זה הוא חינמי לגמרי. אין שום תשלום. יש אפשרות לחולה לפנות ישירות לרופא דרך האפליקציה? אז יש לנו מומחים משלנו באפליקציה, כמו שאמרתי, אונקולוגים, רדיולוגים וכו', שבהם, כן, המשתמש פשוט נכנס לאותה קבוצה שמעניינת אותו, כמו קבוצת שאל את הרופא, שואל את השאלה את הרופא, ואנחנו משתדלים שבמהלך 24 שעות הוא יקבל מענה לשאלה שלו. החולה קיבל תשובה של בדיקה, מה שקורה הרבה פעמים. קיבל תשובה של CT, קיבל תשובה של פט-סקן, של כל בדיקה אחרת שקשורה למחלה שלו. הוא לא יודע לפענח. התור שלו לאונקולוג הוא אחרי חודש או אחרי 3 שבועות. הוא בלחץ, הוא לא ישן בלילה. הוא יכול לסרוק את זה ולהעביר את זה אליכם ולקבל פענוח, פירוש של המילים, של הממצא, ואם יש לרופא את התיק להתייחסות לזה? בהחלט, זה חלק מהותי מהאפליקציה. חשוב לי לציין שזה לא בא לתת חוות דעת נוספת. אין כאן המלצת טיפול מסוימת לחולה, אלא כמו שאמרת ונכון, זה פענוח של מה שהדוח אומר. הוא לא מבין מילה מסוימת, הוא לא מבין פתגם מסוים, אותו בעל מקצוע יבוא, יסביר לו מה באמת הדוח אומר במילים מאוד פשוטות, וכך בעצם אנחנו מנסים להוריד את רמת החרדה של אותם חולים. זה מאוד חשוב, כי אנשים מקבלים תשובה, הם לא מבינים מה קורה, יש להם תור רק לעוד כמה זמן, לפעמים אנשים מקבלים את הדיסק של ה-MRI בלי הפענוח, ועד שהם מקבלים אחרי שבוע את הפענוח, נשמתם יוצאת החוצה. אתה צודק מאוד, אנחנו רואים את זה הרבה אצלנו באמת באפליקציה, הרבה אנשים מעלים את הדוחות עצמם, ואנחנו משתדלים לתת להם מענה כמה שיותר מהר. איך מתנהלת הרשת החברתית? הרשת החברתית מתנהל כמו שציינתי, בהתחלה אותו משתמש נכנס לאפליקציה, הוא צריך להירשם, וכשהוא נרשם הוא צריך לבחור איזושהי קבוצה שבה הוא מעוניין להשתתף, או בדרך כלל זה אותו סרטן שיש לו, או אם בן משפחתו נכנס ומעניין אותו לקרוא אז לאותו קבוצה מסוימת, ובדרך כלל גם נפתחת אוטומטית לאותו משתמש כל הקבוצות המקצועיות של שאל את החוקר, שאני מנהל אותה, שאל את הרופא, רדיולוגים וכו'.
ברגע שהוא נכנס ונרשם למערכת, הוא יכול עכשיו דבר ראשון לשבת ולקרוא. כתוב שם המון על כל המשתמשים שכבר היו, הוא יכול ללמוד, יש שם אלמנט של חיפוש, נגיד מעניין אותו תרופה מסוימת, הוא יכול לחפש מה נאמר על התרופה, ולקרוא. בדרך כלל הם שבוע ראשון, אותם משתמשים, הם נקראים משתמשים שקטים, הם רק יושבים וקוראים. לומדים על המחלה שלהם. לומדים על המחלה שלהם, מקבלים את כל ההבנות של החולים האחרים. החומר בעברית? החומר בעברית, יש לנו גם חומר באנגלית, אנחנו גם מקושרים עם ארצות הברית, יש גם חולים מארצות הברית, אז יש לנו גם מענה בשפה האנגלית. מה ההבדל בין זה לבין להיכנס לגוגל למשל, ולקרוא, אני יודע, בוויקיפדיה על איזושהי מחלה גידולית? אז עוד פעם, אפשר לבוא באמת להיכנס לגוגל ולקרוא, אבל באינטרנט המידע הוא עצום. והוא מבלבל מאוד, ואנחנו רואים את זה לפי השאלות. החולה קורא על מחקר כזה ומחקר כזה, והוא מבולבל לגמרי, לא מבין, והוא רוצה שינחו אותו. אתה גם לא יודע מי כותב אותו בגוגל. נכון, אתה גם לא יודע. ומה המטרה שלו לפעמים, כן. נכון, והמטרה שלנו כאן זה להנגיש לו את המידע בצורה הכי ברורה, הכי פשוטה, לא מבלבלת, וככה בעצם להרגיע אותו, לעזור לו להבין מה אולי כדאי להיות הצעד הבא שלו בטיפול. עכשיו, אתה אחראי לחלק המחקרי, חולה יש לו סרטן, הוא פונה אליך, ומה הוא שואל אותך? מה החידושים בתחום? איזה מחקרים חדשים ישנם? אז גם שאלות כאלה ישנן. הרבה פעמים קורה שמשתמש נכנס, הוא אומר, קראתי עכשיו על מחקר כזה וכזה שמציל ככה וככה, האם יש לי מוטציה כזאת וכזאת, האם אני מתאים למחקר הזה? אז אני בעצם מסתכל על המחקר, בדרך כלל אני מכיר את המחקרים האלה, רואה באמת מה מאפיין את אותו חולה, ובעצם נותן לו להבין האם הוא מתאים או לא מתאים, האם כדאי לו בכלל לפנות למחקר הזה או לא. אתה גם יכול לפעמים להפנות אותו למחקרים? כלומר, אם נגיד יש מחקר שנעשה באיזשהו מקום והחולה מתאים נגיד לקבוצת המחקר, אתה יכול להפנות אותו, תיסע לבית חולים זה או תיסע לארצות הברית ותנסה להתקבל וגם לעזור לו ליצור קשר איתם? בהחלט, אבל כמו שאמרתי, גם אני עושה את זה, אבל כמו שאמרתי, יש לנו קבוצה ייעודית לזה, יש לנו קבוצה של מחקרים קליניים, שמקושרת עם ארצות הברית, וכל המחקרים הכי חדישים שיוצאים, אנחנו מותקנים לגביהם. אז כל מה שהמשתמש צריך לעשות, זה להעלות את התיק הרפואי שלו, לפתוח קריאה, ובעצם אנחנו נעזור לו כבר למצוא את המחקר המתאים בשבילו. מה החסרונות במידע שישנו בכזה שפע והוא כל כך נגיש? זו שאלה קשה, כי באמת... כי הרבה יתרונות. נכון, אני מנסה לחשוב, אני לא מוצא איזה חיסרון מהותי כרגע, שאני ממש יכול להצביע לגביו. אני לא רואה כרגע חסרונות במערכת הזאת. באמת כרגע כל מה שאנחנו רואים זה כמה משתמשים מתלהבים ובאמת שמחים. והיתרונות שזה הכל במקום אחד. הכל במקום אחד, הכל נגיש, הכל מוסבר בשפה הכי פשוטה. כולם אנשים מקצועיים עם תעודות, אז הכל נעשה בצורה הכי יפה. אתה אישית זכית לאחרונה בפרס בתחום חקר תאי גזע. תן לנו כמה מילים על זה. אוקיי, א' תודה. המחקר שלי במעבדה שאני מבצע באוניברסיטה העברית, הוא בעצם מחקר על תאי גזע שנקראים תאי גזע מושרים. אוקיי, היום אנחנו מסוגלים לקחת תאי עור, ועל ידי הכנסה של מספר מועט מאוד של גנים להפוך אותם לתאי גזע. התגלית הזאת קיבלה פרס נובל ב-2012, אותם תאים נקראים Induced Pluripotent Stem Cells, והתאים האלה בעצם מסוגלים עכשיו להתמיין או להפוך לכל סוג תא שהוא. עכשיו תחשוב, זה מדהים, כי זה בעצם פתר לנו שתי בעיות מהותיות שקיימות באמבריוניק סטם סלס. אחת זה הבעיה האתית, כן? אנחנו בעצם לא צריכים להשמיד עובר אדם, ודבר נסיק זה התחייה האימונית שלא קיימת, כי אני לוקח את תאי העור מאותו אדם עצמו. אז אנחנו בעצם במעבדה, וזה קיבלתי בעצם את הפרס, אנחנו בעצם לומדים את המנגנון הזה. אנחנו בעצם חוקרים איך אותם תאי עור הופכים לתאי סטם סל האלה, לתאי גזע האלה, ובעצם מנסים לייצר תאים באיכות הגבוהה ביותר. תודה רבה. תודה רבה דוקטור יוסי בוגנים, ולכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בין 10 ועד אז, רק בריאות שתהיה לנו. להתראות.